שלום וברכה. הלימוד מוקדש לרפואת הפצועים, לעילוי נשמת הנופלים, לחזרת השבויים והחטופים ולהצלחת חיילינו בכל מקום שהם. אנחנו ברמב"ם, הלכות מלכים, פרק י"א, הלכה ב', אני קורא את ההלכה. אף בערי המקלט, הוא אומר, אם הרחיב השם אלוקיך את גבולך ויספת לך עוד שלוש ערים, ומעולם לא היה דבר זה, ולא ציווה הקדוש ברוך הוא לתוהו. אבל בדברי הנביאים אין הדבר צריך ראייה, שכל הספרים מלאים בדבר זה. הרמב"ם בהלכה הזאת ממשיך את הלכה א', ורוצה להוכיח את עניין ביאת המשיח והגאולה העתידה גם מתוך התורה בעצמה. הוא מוכיח את זה מהפסוקים של הציווי פרשת שופטים, כאשר יורחבו גבולות הארץ להוסיף עוד שלוש ערי מקלט. הפסוקים מופיעים בדברים, פרק י"ט, פסוקים ח' וט', אני מקריא את הפסוקים. ואם ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך כאשר נשבע לאבותיך ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך, כי תשמור את כל המצווה הזאת לעשותה, אשר אנוכי מצווך עם להווה את אדוני אלוהיך ולכת ברכיו כל הימים, ויאספת לך עוד שלוש ערים על השלוש האלה. יש ציווי להוסיף עוד שלוש ערי מקלט לעתיד לבוא, כאשר ירחיב השם את גבולך ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך. ואומר הרמב״ם, העובדה שמעולם לא התווספו שלוש ערים ערי המקלט הללו, מלמד אותנו שזה משהו שעתיד להיות כאשר גבולות הארץ יורחבו עוד יותר. אבל בדברי הנביאים, מסיים הרמב״ם, אין הדבר צריך ראייה שכל הספרים מלאים בדבר זה, מלאים בכל מיני הבטחות שעדיין לא התקיימו. מזה שיש הבטחות בתורה וגם בנביאים שעדיין לא התקיימו, אנחנו למדים שיש איזשהו עתיד שמצפה לנו, ובעצם הוא התקופה של הגאולה וביאת המשיח. המקור לדברי הרמב״ם בספרי דברים, בפסקה קפ"ה, אני מקריא את לשון הספרי, כי תשמור את כל המצווה הזאת לעשותה, ויאספת לך עוד שלוש ערים על השלוש האלה. מכאן אתה אומר, שלוש ערים הפריש משה בעבר הירדן, וכשבאו לארץ הפרישו עוד שלוש, ולעתיד לבוא מפרישים עוד שלוש. שלוש על שלוש, הרי שש, ועוד שלוש, הרי תשע. הספרי במפורש משייך את אותו ציווי של תוספת שלוש ערי מקלט, לעתיד לבוא, לתקופה עתידית, לתקופה שלה לעתיד לבוא. ככה הספרי מגדיר את זה, לעתיד לבוא. בגאולה השלמה העתידה בזמן ביאת המשיח. האחרונים התקשו בהלכה הזאת ברמב״ם, בגלל שהעובדה שצריך להוסיף עוד שלוש ערי מקלט לעתיד לבוא, מלמדת שגם באותו עתיד יהיו עדיין מצבים של רצח בשגגה. והדבר הזה לא מתאים לתפיסה הפשוטה של הגאולה העתידה, של השלום, של השלמות, של התיקון השלם, שההבנה הפשוטה שלא יהיו מקרים קשים כאלו של רצח בשגגה, בייחוד שהגמרא מסכת מכות אומרת שהגלות לעיר מקלט באה לאדם כעונש שכבר רצח בשגגה ולא היה עדים ולא ידעו שהוא רצח, אז אחרי זה הקדוש ברוך הוא מגלגל שהוא ירצח בשגגה כשהוא יהיה עדים ואז יצטרך לברוח לעיר מקלט. אבל אם האנשים מתנהגים בצורה תקינה ולא ברשלנות והמציאות מתוקנת, אז לא אמור להיות מצבים כאלה של רצח בשגגה ולא גלות לעיר מקלט. והאחרונים הציעו כמה תירוצים איך יכול להיות שלעתיד לבוא יש רצח בשגגה וצריך להוסיף עוד ערי מקלט. המלכת חינוך במצוות תף קוף קף אומר את הדברים הבאים. מכל מקום אין צריך להפריש רק עוד שלושה ככתוב בתורה ולא יותר מזה, והוא גזירת הכתוב, כי מצד הסברה לא יצטרכו להרי מקלט לעתיד לבוא, כי רק שלום ואמת וטוב יהיה בימי המלך המקווה, במהרה בימינו. רק גזירת הכתוב לעשות את המצווה הזאת, וגזירת הכתוב שיש סך הכל תשע, כך נראה. אומר המלכת חינוך, באמת אין היגיון ואין טעם לתוספת הרי המקלט לעתיד לבוא. אם כבר היינו רוצים להוסיף בצורה שתתאים לצרכים, מתוך הנחה שבאמת יש רציחות בשגגה, היה צריך להוסיף יותר מכך. אבל התורה מצווה רק על תשע, והשלוש האחרונות, הציווי הוא להוסיף אותם רק בזמן הגאולה העתידה, כאשר גבולות הארץ יתרחבו. ולמה הדבר הזה? אומר המלכת חינוך, גזירת הכתוב. גזירת הכתוב לעשות המצווה, למרות שבאמת, לכאורה לא יהיה בזה צורך. כמובן שיש מקום לנסות ולהבין מה התוכן של גזירת הכתוב. מעצמנו אולי לא מחדשים את הדבר הזה, אבל אחרי שהתורה חידשה, נסות ולהבין מה הפשר החידוש הזה לבנות עוד שלוש ערי מקלט בתקופה שבה אין רוצחים בשגגה, והדבר הזה בעיניי עוד צריך עיון. הצעה אחרת מעלה רבי דוד פרדו בפירושו חסדי דוד לתוספתא, בפירושו לתוספתא במסכת מכות בסוף פרק שני, ואני מקריא את הדברים של רבי דוד פרדו. והיא קשיא עליך, דעה לעתיד לבוא כתיב לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה.
ומשתמע שלא היו מאבקים ולא היו מתחים ולא היו גם רצחים בשגגה ברשלנות. אז אומר חסדי דוד, תריץ דאח מתנית עתיה כשמואל. כלומר, אותה ברייתא והתוספתא גם שחוזרת על אותם דברים שצריך להוסיף עוד שלוש ערי מקלט לעתיד לבוא, היא סוברת כדעת שמואל. כמובן ששמואל בא אחרי הברייתא, אבל שמואל מייצג את העמדה שבאה לידי ביטוי בתוספתא. דאמר אין בעולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד. וכך שיטת הנקת הרמב״ם ז"ל בפרק י"ב מלכות מלכים מלאכה א', אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך בתחילת פרק י"ב בפרק הבא ברמב״ם, שהרמב״ם סובר כדעת שמואל, פוסק כדעת שמואל, שאין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד, אבל עולם כמנהגו נוהג. כלומר, המציאות הטבעית תמשיך לנהוג גם בזמן הגאולה, גם בזמן העתידי, בזמן ביאת המשיח. והרמב״ם במובן הזה לשיטתו, שאם עולם כמנהגו נוהג, אז כשעולם כמנהגו נוהג, אז גם יש רצח בשגגה. ולכן לשיטת הרמב״ם עצמו שפוסק כשמואל, השאלה כלל איננה קשה, בגלל שוודאי שיצטרכו הרי מקלט. אמנם שיעבוד מלכויות ייפסק וישראל יהיו פנויים לעסוק בתורה כמו שהרמב״ם ירחיב שם, אבל המציאות הטבעית עדיין תימשך. תירוץ אחרון שאני אביא זה של המשך חוכמה, רמי שמחה כהן מדווינסק, בפירוש שלו לפסוקים בדברים בפרק י"ט בפסוק ח', ואומר רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק שיש שתי תקופות באה לעתיד לבוא, וזה תלוי בשני מצבי הגאולה, בעיתה או אחישנה. אם הגאולה באה בעיתה, כלומר שלא זכו, וכותב ככה המשך חוכמה, ואז יתקיים ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ וגר זאב עם כבש ולא יישמע עוד שוד ושבר בשערייך ולא יהיה נרצח בשוגג גם כן. כלומר, באמת אם הגאולה תהיה בדרך של ביתה, כלומר יגיע הרגע, הזמן, המועד שבו צריכה לבוא הגאולה, וזה יהיה שלא בזכות מעשיהם של ישראל, אז תבוא הגאולה השלמה, התיקון השלם והמלא, בסוף בקץ הימים. והתיקון הזה באמת יהיה תיקון שלם ומלא, שלא יישמע עוד שוד ושבר בשערייך, וממילא גם לא יהיה רצח בשגגה, וממילא גם לא יהיה מקום באמת לציווי של בניית הוספת עוד שלוש ערי מקלט. אבל, ופה אני קורא את המשך הדברים, והאחת, הדרך השנייה של הגאולה, דאחישנה, והוא כאשר יזכו ויהיה דור שכולו זכאי, ואז יהיה עולם כמנהגו נוהג. ואין בין העולם הזה למות המשיח, אלא שם נולכו בלבד, ולכן אמר פה, ואם ירחיב השם את גבולך, כי תשמור לעשות את כל המצווה, וזהו אופן דאחישנה, אז ויאספת לך עוד שלוש ערים על השלוש האלה. מדייק רבי מאיר שמחה בפסוק שקראנו קודם, שאם תשמור לעשות את כל המצווה, ובגלל שתשמור לעשות, כלומר הגאולה תהיה בזכות מעשיך, בזכות קיום המצוות, אז באמת יהיה גאולה שהיא גאולה של אחישנה, וכאשר מגיעה גאולת אחישנה, עולם כמנהגו נוהג, ואין בין העולם הזה מות המשיח אלא שיעבוד מלכויות, כמו שהבאנו בשם שמואל, כמו פסק הרמב״ם, אבל דווקא בגאולת אחישנה, וביחס לזה הציווי של הפסוק אומר שצריך להוסיף עוד שלוש ערי מקלט במקרה של אחישנה. אבל באמת אם תהיה גאולה של ביתה, זה גאולה עתידנית כזאת שלא יהיה בשוד ושבר, ושם באמת הציווי הזה לא רלוונטי. בשורות טובות, ישועות ונחמות.